דוקטור אייזן. ואלינו מצטרף הכתב הנייד, אני קורא לזה. אורן, בוא תתקרב לפריים. מה אתה עושה? אורן שטרנברג. הלאה, רגע, לא רואים אותי. עכשיו רואים אותי. אהלן שייקה. אהלן, אהלן. תראה, אני חייב להגיד, אמנם אני משדר כאן בתחנה תוכנית של אקטואליה פוליטית שנקראת הכל פוליטיקה, אבל לא פעם יוצא לנו לסגור או לפתוח את התוכנית. אבל לא לדבר על פוליטיקה, הוא לא רוצה. לא, אני אומר, אנחנו פותחים וסוגרים את התוכנית עם השיר שלכם עובדים עלינו. כן. של הגשש. נכון. שאני חושב שהוא נכתב ב-1981, אם אני לא טועה. אתה שואל אותי בתור מה? בתור... בתור אחד המבצעים של השיר. אני לא יכול לדעת. עם כזה רפרטואר, מה הוא זוכר? אני חושב, כן, יכול להיות. אני לא זוכר על באיזה תוכנית. האמת אבל שזה באמת כמה שעברו כל כך הרבה שנים מאז שהשיר הזה נכתב ובוצע, ואני מרגיש לא פעם שהוא מדבר אליי גם היום. רציתי לשאול אותך, איזה דמות מכלל הדמויות שאתה גילמת בקולנוע אתה הכי מתחבר אליה? דמות בקולנוע, אני חושב שהיה בסדר לי גם גבעת חלפון וגם שלגר, היה נהדר. חפציבה משלגר. כן. אגב... אבל כן, תשמע, השתתפתי בהמון סרטים, אבל זה היו דברים קטנים מאוד. יש משהו... סלח שמעתי, זה היה כלום, סיניה, ארבינקה גם כן. בייחוד שני הסרטים האלה, אני חושב. מה שבעיקר אנשים זוכרים משלגר, זה פחות את הסרט עצמו, זה יותר את השירים מהסרט, וגם ציטוטים. זאת אומרת, יש שם הרבה ציטוטים חזקים, שעד היום אומרים אותם. נכון, אצל אסי דיין, הטקסטים שלו, זה היה ללקק את האצבעות פשוט. תענוג, תענוג צרוף, פשוט כיף כזה. יש לו דברים, תבין, שאנחנו הולכים שם לבקר אצל שול הרווח, אצל האלמנה, שהוא מחפש פה, הוא מחפש מישהו, אז הוא אומר לה, רק אתמול שלשום וכבר מחר מחרתיים. כן, אתה מבין איזה משפט זה, פשוט אדיר. אסי היה פשוט... אסי חסר לך? מאוד, מאוד, מאוד. הכישרון שלו חסר, החוכמה שלו, החיוך שלו, כל מה שהיה קשור בו, הוא פשוט היה איש מיוחד במינו, אני לא חושב שיש הרבה כאלה, אין בנמצא. אגב, עוז, אתם מקודם דיברתם על כל מיני סרטים שחבורת הגשש ששיחקה בהם, אחד מהם זה ארבינקה של אפרים קישון. נכון. אתה שיחקת את מוסה, נכון? מהחבורה של עולם התחתון, פרידריך, לאון ומוסה. אתה מתקיל אותו פה. כן. לא, אבל אתם יודעים ש... השם של הסרט הזה, ארבינקה, קודם כל זה דברים שאפרים קישון כתב, שאחר כך הוא הפך את זה לסרט. בטח, זה המכונים. אבל השם המקורי של זה היה ארבינקה, ככה הוא קרא לו. כן. אם אתם תראו את השם הלועזי, זה עם וי, לא כן, עם בי. ארבינקה, כן. ואיכשהו בעברית, פשוט בכיתוב העברי, כשעשו לזה תעתיק בעברית, אז קראו לזה ארבינקה, וזה ככה נשמע ישראלי יותר. תגיד, שייקה, יש משהו, הופעה קרובה שלך, או משהו שאתה עובד עליו עכשיו, חוץ ממה שסיפרת פה? איזה סרט שאתה עובד, או מחזה, או... יש... אנשים פשוט שואלים, איפה אני יכול לראות אותו? אני עכשיו, לבד אני מופיע בעיקר עם משה להב, בכל מיני הזדמנויות, פה ושם, לא הרבה, אבל פה ושם. אז אם יראו מודעה, שמשה להב מערך את שייקל... משה להב, הבנתי. משה להב מערך את שייקל לוי. אבל ככה באופן עקרוני, יש מי שעושה עלינו, ביוזמתנו כמובן, סדרה על הגשש החיוור. כן, עושים סדרה על הגשש החיוור, ועוד כל מיני דברים שעדיין לא הזמן לדבר עליהם. אז לא, זה לא הזמן. זה לא הזמן. חבר'ה, זה לא הזמן. כרגע לא. תגיד לי, יש לך עוד שאלות? אולי נשאל שאלה אחרונה, מה אתה זוכר מהחוויה של הצילומים מאחורי הקלעים של הסרט האחרון שבעצם יצרתם כחבורה, כחבורת הגשש, הקרב על הוועד? מה שאני זוכר זה שאני הייתי בבית שגרתי, בין 9 קומות, הייתי ועד בית. והייתי ועד בית מאוד מאוד קפדן, מאוד קפדן, מאוד, זה לא לדרוך על הדשא וכל הדברים האלה. וחשבנו שנעשה מזה אולי איזה מערכון, משהו. של מה אתה ככה, כאילו יש מישהו שרוצה לקחת ממני את הוועד, כי הייתי קפדן מדי. אתה יודע שעדיין מדברים על זה אתמול בטלוויזיה, צומת מילר, גם היה את אותו משחק על הוועד. ואז חשבנו, נעשה מזה סרט.
באמת. ואסי בא אליי הביתה אז בהזדמנות מסוימת, ואז אסי בכלל, לפעמים כשבא אליי, היינו אומרים, היינו עובדים על תוכנית, היינו אומרים לו, אסי, שב רגע, נעשה לך מערכון, טוב, נראה מה אתה אומר. והיינו עושים לו פתאום מערכון שלם, לאסי. אז זהו, אז חשבתי שנעשה אולי איזה סרט, ואסי לקח את, הרים את הכפפה, מה שנקרא, ועשינו את הסרט. סתירה פוליטית, סרט. אגב, אני לא יודע למה, אבל היום פחות מדברים על הסרט הזה, למרות שלפי דעתי הוא מאוד מאוד היה חד ונוקב. תשמע, זה בזעיר אנפין, כאילו, זה משהו כאילו גדול יותר, אבל ריכזנו את זה בוועד בית, המלחמות תדע לך שעד היום יש את ה... תדע לך, ועד בית זה דבר נפוץ. אני יש לי שכנה, תקשיב טוב, אני יורד במעלית, אדוני, זה מטפטף, בסדר, גברת, זה מטפטף, לא תנקה, אבל רגע, אני צריך לזרוק את הזה, ואני נקה, אני חוזר, היא עומדת שם, נו, אתה לא מנ... רגע, נשמה, אני אעלה הבית, אני אביא מגב, אני נקה, מה את כל כך לחוצה? היא לא עוזבת אותך, היא תעלה עד אחר. למה זה ככה? כן, ועד בית, כן. אני הייתי מאוד חמור, זאת אומרת... היית מאלה שמדביק מדבקות למי שהיה חונה לא טוב? לא, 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 לא. אבל הייתי מקפיד מאוד מאוד, והבית באמת שגרתי בו היה מסתרע על איזה 5 דונם. היה מאוד יפה, לא הייתה נורא חסרה, לא היה שום... כמה קדנציות שרדת שם בתור יור הוועד? עשיתי את זה הרבה שנים, כן, כמה שנים טובות. עד שעזבתי לבית פרטי, אז הם בחו ממש, מה אתה עוזב וזה? אז תישאר ועד בית, נשלם לך, תישאר, תגור שם, תישאר פה ועד בית. זה לזה אני מאמין. כן, כן, באמת. אגב, הסרט הזה צולם בבניין שנמצא ברחוב משה דיין בחולון, ועד כמה שאני יודע, מאחת הדיירות שגרה שם, היא סיפרה לי שבעצם... לא, לא, זה לא בחולון, לא, לא. לא, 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 הבניין היה בחולון. הבניין בקריית בן גוריון. כן, ב... של הסרט, הקרב על הוועד. כן, של הסרט. כן, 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 כמובן. זה הייתה שכונה חדשה שהוא... נכון, זה היה בניין חדש שבדיוק נבנה, וכמה חודשים לפני שהוא הוחלס, הקבלן נתן להם לצלם שם את הסרט, וזה היה ממש שהבניין נחנך. ברצינות, איך אני יודעת כל זה, תגיד לי. נסיים עם שיר שנקרא אל בורות המים, שאתה שר אותו מתוך האלבום שלך, כמו שקיוויתי. כן. המצלמה פה, המסך פה, מה אתה רוצה להגיד לצופים בבית? איזה מסר אתה רוצה להעביר להם ככה לסיום השידור? מה אתה רוצה להגיד לכל אלה שאוהבים אותך? זה מרגש אותי, קודם כל. כי באמת אוהבים אותך. גם אני באופן אישי, ואתה יודע, גם דיברתי איתך בטלפון, אמרתי, שייקה, אני אוהב אותך. העם אוהב אותך. מה אתה רוצה לומר להם? אני רוצה להגיד לכולם שאני, א', זה מרגש אותי מאוד מאוד, וב', שיהיה חג שמח לכולם. שנה טובה. שנה טובה, ושיהיה רק טוב, ויותר קל בחיים, והרבה בריאות לכולם. שמעת מה? איזה חוכמה? יותר קל בחיים. יותר קל. זה משפט נכון. אז אנחנו נסיים עם זה, ונגיד לך תודה שהגעת לאולפן שלנו. תודה רבה לך, שייקה. תודה רבה לכם. ריגשת עשרות אנשים, עשרות אלפי אנשים. סידי, שמאל, הנה.